לספר לכם איזה משהו. לפני איזה שנה, במשך 3 שנים אחורה, אני מתחנן לאיזה אח אחד, בבקשה, תעשה עם אמא שלך פלון, ניסו לך. אני מתחנן אליך. ממש, כבר 3 שנים, אמא שלך סובלת, נהייתה חולה, אבא שלך כבר נהיה חולה, תעשו סולחה. די כבר, חלאס עם המחלוקת. כל פעם שהייתי רואה אותו באיזה חג, באיזה משהו, הייתי אומר לו, די, פלוני, מספיק, חלאס, לא. רבנו, זה מורכב מדי, אתה לא תבין. אני מבין, אני מבין יותר מזה. אבל למה, אבל האח שלך, אז מה? אז מה, מה שהיה, היה, הייתם ביחד, הייתם... מה ששותפות, זהו, חלאס, נגמר. חצת יד לאח שלך, אח שלך, זה אח שלך, מהדם שלך, אתה תתחרט. הוא לא הקשיב לי. האח ההוא נפטר מהמחלה. איזה בכי על הקבר שלו. סליחה, 500 פעמים הוא אמר לו. אבל כבר אין עם מי לדבר, הוא לא כבר לא פה. למה זה? למה, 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 למה אתה עושה את זה לעצמך? אח שלך כבר, אתה כבר לא ביחד. סיימתם את זה יפה, תשארו אחים. למען המשפחה, לא למען המשפחה, למענך, לא למענך, למען השם. עשית, תסיים בשלום. סיימת משהו, תסיים בשלום. גם לא אחיך, שותף, תסיים בשלום, שלא יהיה הקפדות. שאתה לא תתעורר יום אחד ותגיד, וואי, מה עשיתי, על מה רבתי איתו? על איזה שטויות התווכחתי איתו? אתם צריכים לראות את האח הזה. איך הוא בכה על הקבר של אח שלו, מסכן, ריחמתי עליו. אבל כבר לא היה מה לעשות, אני חננתי אליו, אני עשיתי את שלי. רבי אהרון רטה, הקדוש, בעל ספר שומר אמונים, הוא מספר שיום אחד באוקראינה באו אליו איזה 2 חסידים. אמרו לו, הרב, תעזור לנו. משהו קטן. אמרו לו, מה? אני ואחי יש לנו איזה מחלוקת. אבא ואמא הורישו לנו אדמה, אבל הם לא כתבו למי האדמה, לי או לא. אמר לו, מה הבעיה רבי אהרון? מה הבעיה אמר להם? בואו, אני אקח אתכם לה... בואו תיקחו אותי לאדמה, מה הבעיה? תיקחו אותי לאדמה. אני אגיד לכם של מי, איך הרב ידע? תיקחו אותי, אני אגיד לכם, הכל בסדר. לקחו אותו לאדמה, אמרו לו, הרב זה פה, תביאו מטר. התחיל למדוד, עותח, מסתכל, מתכופף, שם את הראש, אומר, שם את הראש על האדמה. טוב, בואו. הגיעו עוד פעם לבית דין. אמרו לו, הרב, יש לך תשובה בשבילנו? אמרו לו, כן, יש לי תשובה בשבילכם. אתה מוכן לוותר? אמר לו, לא, אני רוצה את האדמה. 3 דונם באוקראינה זה הרבה כסף היום. אמר לו, אוקיי, אתה מוכן לוותר? אמר לו, לא. 3 דונם, אני רוצה את זה גם. לפי החוק, לפי הדין, הרב, לא משהו אחר, רק לפי הדין. אמר לו, אין בעיה, אתם יודעים מה אמרה לי האדמה? מה? שניכם שלה. לא, אתם שלה, שניכם של האדמה. שניכם של אותה אדמה. היא אמרה לי, בסוף שניכם תגיעו אליה. אתם רבים פה של מי האדמה? תתביישו לכם. תתביישו לכם. 2 אחים ככה רבים? ואתה אומר לי, לפי החוק, לפי הדין, איפה לפנים משורת הדין עם אח שלך? לא, זה מגיע לו, ואיזה מריבות הייתי, איזה מקומות, מה שמעתי. לא, זה מגיע... זה אח שלך. זה אח שלך.